היי לכולם, כאן סינגולד אבי. שמעתי שמתחיל קורס חדש של אלי שנקרא נפלאות הגיטרה. אני ממליץ מאוד, אני בטוח שזה יהיה מקסים. כל מי שחולה, משתוקק, אוהב לנגן בגיטרה, אני ממליצה בחום ואהבה על הקורס של אלי, נפלאות הגיטרה, מהם אקורדים, כל אודות הגיטרה, התיאוריה והמעשי. לכו, יירשמו, קורס מעולה, הקורס של אלי. היי יקיריי, מה שלומכם? הייתי רוצה להמליץ לכם על הקורס הדיגיטלי של אלי. זה אחד הנגנים הטובים בארץ, באמת מוזיקאי משכמו ומעלה. מנגיש לכם את הקורס בצורה כל כך פשוטה ונוחה, כך שכל אחד מכם יכול להיות גיטריסט. אני ממליץ בחום. אוקיי, אז כל מי שמכיר אותי יודע שמוזיקה זה חלק מאוד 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 גדול מהחיים שלי, ואם בא לכם ללמוד ואתם רוצים ללמוד גיטרה, אז אני ממליץ לכם על קורס נפלאות הגיטרה של אלי בוטבול, שאני מכיר אותו אישית. הוא סופר מקצוען, שיקח אתכם למקומות שבאמת באמת חלמתם עליהם. לכו על זה, קורס נפלאות הגיטרה של אלי בוטבול, ממליץ בחום. שלום חברים, שמי גוסטו, אני זמר ויוצר. בשנים האחרונות מלווה אותי בדרך, במופעים, בהקלטות. מוזיקאי מוכשר שעושה נפלאות בגיטרה. קוראים לו אלי בוטבול, ומעבר לכך שהוא מוזיקאי, הוא אדם ישר, הגון, מוכשר, קפדן, דייקן. אנחנו כאן בדיוק אחרי הקלעים, חזרות עם התזמורת האנדלוסית, ואלי היקר איתי פה עם הגיטרה בעל אצבעות הזהב. אני ממליץ לכם בחום על קורס שלו. אם יש מישהו שיודע להעביר את החומר בצורה טובה, זה אלי שלנו היקר, והמון המון בהצלחה, ולנגן, לנגן, לנגן. שלום חברים יקרים, כאן ליאור אלמליח. אני רוצה להמליץ לכם על קורס מדהים, נפלאות הגיטרה, של אומן גיטרה, חבר יקר, אלי בוטבול, שמנגן כמובן גם בתזמורת מעלות תרשיחא, ועושה נפלאות בפרויקטים אישיים שלו. אני ממליץ לכם, גם כחבר, גם כאומן, גם כנגן נפלא, ובטח כמורה, להצטרף לקורס של אלי בוטבול, נפלאות הגיטרה. שלום חברים, כאן אריק משאלי. אז כל מי שרוצה ללמוד לנגן גיטרה, אני כל כך שמח להמליץ לכם על אחד המורים הנפלאים ביותר, אלי בוטבול. גם מוזיקאי נפלא, גם איש יקר, ואחד מעמודי התווך של המוזיקה האנדלוסית בצפון. אלי בוטבול, אוהבים אותך מאוד, הרבה הצלחה. חברים, אני רוצה להמליץ לכם על קורס נפלא ללימוד גיטרה, שנקרא קורס נפלאות הגיטרה, של אלי בוטבול. נגן מהתזמורת האנדלוסית שאני מופיע בה, ואני מבסוט עליו בטירוף. קודם כל המורה הכי טוב לגיטרה שאני מכיר כאן בארץ, ובית הקורס כל כך נוח, כל כך נגיש, כל כך פשוט וכל כך אפקטיבי ללימוד הגיטרה, אז ממליץ בחום. גם אני אלך לקחת כמה שיעורים מאליקו, וזהו, תהנו.